אתם מוכנים? כמראי. מוכנים לא הייתי אומר, אבל... מה לא עושים בשביל ונשמרתם? כמראי. זה כלי מאוד מסוכן. או עליך או בכספת. מכניס, דוירך ויוירה. מכניס, יוירך ודוירה. מכניס, דוירך ויוירה. כן. הבנת? לולא התלמידים שמתחתיי בכלל לא הייתי מתקרב לכלי משחיס הזה. אבל מה לעשות שהם זקוקים לי? מה אתה עושה? בחיים לא מכוונים אקדח לאנשים. בחיים לא. אתה תירה. לא. אתה, יש לי רעיון, אתה תירה. אני אסתכל, אני אלמד מלראות, ואתה תירה, אני רק אראה ואתה תראה. ואם יבוא מחבל, אתה תתקשר אליי, שימדוב. יש מחבל, ורק למדתי לראות מלראות, לא מלראות לראות. עכשיו ידיים נעולות, מרפקים נעולות, ככה, תפוס חזק. ככה, יציב. ככה. שים קצת את הרגל קדימה, צד. קדימה. יפה. תדמון שאתה יכול לעשות את זה. בספירה שלי אתה יורה. 3, 2, 1. רגע. למה לא ירית? למה לך יש את הדבר הזה ולי אין? אני גם רוצה כזה דבר. אני המדריך פה, אני צריך כזה. אני לא צריך כזה. ומה אתה שאתה מדריך ואתה מיומן, אתה צריך כזה דבר? אין עוד דין שאני פחות מיומן, שלא יצטרך גם דבר כזה? אתה יודע כמה תלמידים מחכים לי בישיבה שאני אחזור? תביא לי גם כזה. מי שיכול להיפגע פה זה אני. אתה אומר שאני מסוכן? חוצף! פגעת. גוד. יא. גוששיבה. איך האקדח? נוח לך? שעה.